עכשיו מצטרף אלינו, אורי סגי, שלום לך אורי. שלום רב. ראש אמ"ן לשעבר, האלוף במילואים. ודיברנו כאן במהלך הסדרה של המפגשים שאנחנו עושים, בין היתר על דמויות ומפקדים מעוררי השראה, והייתי שמח הפעם לצלול ברשותך לשניים שכאלה, אבא ואימא. עד כמה הייתם קרובים? אנחנו לא תמיד מודים בהשפעה העצומה שיש עליהם, בין בדיבור, בין במעשה. ואולי אם שאלת מי השפיע עליי במהלך שירותי הצבאי, אז זו שאלה אחת, אבל מה הביא אותי עד לשם, אני חושב שזה באמת האמא והאבא. הדוקטור צ'רניחובסקי, שאול, הרי כתב על אדם תבנית, אינו אלא תבנית נוף מולדתו. אז אני מצמצם את זה קצת, ואני חושב שהבית ומה ספקת שם הוא גורם משפיע, גם אם אתה לא מודה בזה. ונגיד כשהיו רגעים, והיו רגעים של פציעה, ולא היה ברור אם כל הגוף או היד תחזור לתפקד כקדמותה, איך הדינמיקה בין חייל להורה פוגשת אותך? אני חושב שהם לימדו אותי גם מידות טובות וגם קצת צניעות ופרופורציה. שניקח את עצמנו לא ברצינות שהיינו רוצים. כלומר? אני זוכר למשל פציעה קשה שבין שאר העברים שנפגעו יד ימין, נפגע קשה, והיה חשש שאני לא אוכל להפעיל אותה יותר, וכידוע בגולני בצבא צריך את יד ימין. הבנתי. אגב, הפציעה הייתה באיזה הקשר? תמקם אותי רק על השנה במקום? מלחמת ההתשה ברמת הגולן, לא רחוק מבין תל קודנה לתל פרס. קודנה בצד שלהם, תל פרס בצד שלנו. ובצד הקרוב אליך מה נפל? במה נפל? לא נפל, עלינו על מערב, על זירת מטענים, אני לא זוכר. כמובן, אלא כשהתעוררתי, והנזקים היו נזקים גדולים, אבל לא באנו לדבר על הפציעה, אלא בבית החולים, שהתחלתי להתאושש קצת, פניי היו כנראה לא כתמול שלשום, וההורים כשבאו לבקר, אבא בעיקר, ניסה לומר לי, מה אתה כל כך לוקח ברצינות? אז יד אחת לא תתפקד לך. אמרתי, אבל זה עיסוקי בחיים היום. הוא אמר, אבל רוב האנשים שאני מכיר חיים בלי ראש, אז אתה תהיה אולי בלי יד. והדבר השני שאני סוחב עם אותו אבא, בעודי ילד בן 10 כמדומני, קיבלתי אחריות בלתי רגילה לאחוז במחרשה סכין אחת שנסחבה על ידי פרידה, היום זה נשמע מגוחך. כן. רק חודשים ספורים אחר כך הגיע הטרקטור הראשון למושב שבו אני גר. וביקשתי, ואבא נתן לי, והגאווה הייתה גדולה, ואני אוחז ועושים חריש, אבא סוחב את הפרידה במוסרות, והוא רק אומר לי, אתה מוכרח שיהיה תלם ישר. קפדן. ועשיתי, והתלם אורכו היה למעלה מ-100 מטר, והייתה לי תחושה שעשיתי דבר מושלם. ואז הוא קורא לי, ואומר, תסתכל מה עשית. אני מסתכל, לא ישר ולא מושלם. לא בכיוון בכלל שהתכוונתי. הוא דווקא עודד אותי ואמר לי, תראה, עכשיו אתה יכול להבין שגם לפרידות יש רצון משלהם. היום בטח היינו אומרים, יש אג'נדה משלהם. והדבר השלישי זה ככה מידה, לשמור קצת על מידה, ולא לקחת עצמנו יותר מדי ברצינות, יותר ממה שמגיע לנו. כמו רבים אחרים, סיכלו או דחו את המינוי שלי למח"ט גולני, למרות שהיו סיכומים והבטחות. קורה. כן, אבל בעיני המתבונן באותה עת זה נראה רע מאוד. למרות שלא היה אסון גדול, אבל הייתה לי תחושה שאם לא מכבדים סיכומים, ואני חושב שאני גם ראוי, וגם הם חושבים שאני ראוי. וכשחזרתי הביתה, האמא שוב בדרך השקטה והצנועה אמרה, שים את הדברים בפרופורציה, כשנולדת לא הבטחתי לך שתהיה מח"ט גולני. לא קרה כלום. אלה סיפורים, אבל אני חושב שמהם אפשר לקחת את המידה הנכונה. אז זהו, אז מתוך הסיפורים האלה ובת הצחוק וההומור האנדרסטייטמני והמושחז שעולה מהם, תעזור לי ברשותך לזקק את הנמשל, שזה יהיה מונח בצורה בהירה. איפה אתה, מה שנקרא, מחשב אותו לכאן ולעכשיו בכל אחד. הנה אקטואליה. הם חושבים שהם נמשכו להיות בני מלך. זה רוצה להיות שר חוץ, יהרג בל יעבור, והוא רוצה להיות שר ביטחון שבלעדיו ביטחון ישראל יתמוטט.
והשלישית סבורה שבלי התובנות האינטלקטואליות שלה לא תהיה פה תרבות וספורט. אנחנו רואים את הפוליטיקה השימושית, ככה אני מאלתר תשובה לשאלתך, ושאנשים ייקחו קצת את הדברים בפרופורציה. אתה יודע, אני אביא לך אולי הומור שחור, הבן שלנו שרת בלבנון בתקופות הקשות, והוא הביא לנו איזה דבר שלא הכרנו בדור שלנו. הוא אומר, תראה פה כל בוקר צוחקים, כי לא יודעים מה ילד יום ומה יקרה בלילה, הם היו באזור סוג'וד, ריחן, שמות שרק ליודעי דבר. הוא אומר, אז אנחנו אומרים שפעם היינו שוויצרים גדולים, היום אנחנו כנראה מושלמים. עוד דבר אחד שאשמח לשמוע, זה על אביך כשהוא מנסה להיפרד או למכור איזשהו, מה שנקרא, פריט משפחתי שהוא לא היה פטור איתו כנראה בדיעבד עד הסוף. מה זה היה בדיוק? אני כתבתי על זה בספר שלי, היד שקפאה, תובנה למסע ומתן. היה לנו טנדר מודל 46, פורד, 8 צילינדרים, שגם בלי שהם ידעו עליו עשיתי את האימונים הבסיסיים הראשונים שלי בנהיגה כשעוד היה אסור. השדות והשטוצרים והדרכים ידעו אותי משתובב. והטנדר הזה הגיע לפרקו והגיע ליומו, ואבא החליט שהוא מוכר אותו, כי די. אבל הוא החליף לו מנוע לפני זה וקנה לו צמיגים חדשים. וכילד הסתכלתי בהשתאות, הוא מנהל מסע ומתן ודורש מחיר כנראה לא ריאלי, וכל אלה שהציעו לו יציעו מחיר נמוך בהרבה. וכשהאימא שאלה אותו, תמכור, זה כבר דבר שעבר זמנו, ומה שתוציא, תוציא. אמר, לא, זה טנדר עם מנוע חדש ועם צמיגים חדשים. ברור. התוצאה היא שהטנדר לא נמכר מעולם, ועומד בחצר על בלוקים, ואין תמורה לדבר שלא עושים אותו בזמן. האם יש פה נמשל? לפי דעתי, כן. ואם נחדד אותו רגע על כברת הארץ, הוא הנמשל? אני משאל שמי שטוען שהזמן פועל לטובתנו או לטובתו, כנראה מתעלם העובדה שהזמן הוא לא ישות שעומדת בזכות עצמה, אלא שאלת השאלות, מה אנחנו עושים בזמן? איך אנחנו משתמשים בו? ודבר שאפשר היה לעשותו, וצריך היה לעשותו, וראוי היה לעשותו בעבר, ככל המדובר, אתה מבין שאני מתכוון להסדרת הסכסוך פה או לניסיון שלו, הדבר הולך ומחמיר, הולך ונהיה קשה, כי התובנה היום כבר אין עם מי לדבר, כל אחד אומר לשני, חוששני שכבר אין על מה לדבר, אז זה מין מעגל ללא תוחלת. אורי סגי, לטובת המעגלים, עם התוחלת, לפחות בתוך המפגשים הקטנים בינינו, המון המון תודה לך על המפגש שם. הזה, ונשוב וניפגש לנו ברשותך. כן, אני פנוי. בשמחה רבה. תודה רבה לך. אורי סגי, ראש אמ"ן לשעבר ואלוף במילואים. תודה. בבקשה.